בוקר טוב, התגעגעתי לך. וואו, יום ראשון בבוקר מתחילים את ספר, מתחילים את לימוד של התניא, אנחנו בפרק ב', אז הסברנו שאנחנו ממש בהתחלה. הוא אמר, ונפש השנית בישראל, היא חלק אלוקה ממעל ממש, כן? עכשיו, בשביל אה, בשביל אה, אה, להראות לנו מהפסוקים, ההוכחה לזה כביכול, זה כמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים, כן? שם אנחנו, ויפח, כמו שכתוב, ויפח באפיו נשמת חיים. אז מה אנחנו רואים מהפסוק הזה? וגם כתוב, ואתה נפחת בי, שבעצם הקדוש אה, ברוך הוא הכניס נשמה בתוך היהודי. זה הפסוק שבא להורות שלכל יהודי יש נפש אלוקית. עכשיו, פסוק זה נאמר על אדם הראשון, שבא נשמה כללית, כן? הראשון היה בעל נשמה כללית. נשמה כללית זו נשמה שמקיפה וכוללת מיליוני נשמות. למשל, אשה רבנו, הייתה לו נשמה כללית. גם הרב מלובביץ' הייתה לו נשמה כללית. היו תלויים בו, בנפש שלו, מעל עשרה מיליוני יהודים. בודדים זוכים לנשמה כללית. Wow. כל נשמות, אנחנו זוכר, אנחנו למדנו שיש חמישה נשמות כלליות. אריזל אומר שיש נערן חי. החמישה נשמות כלליות זה, וכל אחד מקביל לדרגה מסוימת שבנשמות. אז אמרנו שנפש זה נשמה של דוד המלך. Mm -hmm. נפ... רוח זה נשמה של אליהו, נשמה זה משה רבן, וחיה זה נשמה של אדם הראשון לפני החטא, ויחידה זה הנשמה של מלך המשיח. זה החמישה נשמות כלליות, בכללות, כן? עכשיו, גם בכל דור יש נשמה כללית, שהיא בעצם גם מושרשת באותו הנשמה של הנשמות הכלליות. כל נשמה גדולה שתלויים בה מאות אלפי בני ישראל נקראת כללית. Mm. אבל אדם הראשון הייתה בו נשמה הכי כללית, כי בו היו תלויים כל התולדות שיבואו במשך כל הדורות. Mm. מה עשה השם yes. יתברך ויפח באפיו נשמת חיים, mm. ומאן דנפח מתוכה נפח. כמו שיבאר הרב בהמשך. Mm. מאן דנפח, מי שנופח, מאיפה הוא נופח? מתוך היותיו, לא, מהמקום מה, מה, <המדום> הכי <ש> פנימי <ש> שלו. מהבפנים, אבל מהמקום לכאורה הכי פנימי. כי למשל, אדם יכול לדבר כל היום. אדם הוא יכול לדבר כל היום. אבל מתי שהוא, מנ... והוא מוציא רוח, מתי שיש הבל פיו, מה שנקרא, ההבל, ש... ההבל פיו שבאדם. אבל, מתי שהוא מנפח בלון, מרגיש שהפנימיות שלו יוצאת לתוך הבלון. הוא לא יכול לנפח כל היום בלון, נכון? זה, הנפילה <coughs> היא יוצאת ממקום הרבה יותר עמוק מאשר דיבור. ואתה נפכת בי. לשון זה לקוח מהגמרא. שם מובא סדר בר ברכות השחר. כי מתאר, מתי שהוא אומר, שם זה הלשון של הגמרא. מתיש שהאדם קם, כי מתאר, אומר, אלוקיי נשמה שנתת בי טהורה. אלוקי הנשמה שנתת בי טהורה, מאצילות. אתה וראתה מבריאה, אתה יצרת מיצירה, אתה נפחת בי מעשייה, ואתה משמרה בקרבי. לכן, כל זמן שהנשמה מזדכחת, היא נהיית אצל השם. אצל השם מלשון אצילות. והצלתי מן הרוח אשר עליך, ואהיה אצלו אמון. כל דבר שיש בו אצילות נקרא אצלו. לכן, בכלל, בחסידות, ואנחנו תכף נראה גם בספרי קבלה, אצילות זה מלשון הרבה רשב, בתרע"ב, רש מאמרים, ספר מאמרים, תרע"ב, הרבה, הרבה, הרבה רשב, שבא כותב שאצילות אצלו וסמוך. אצילות מלשון אצלו וסמוך. זאת אומרת, זו בחינה של דרגה באלוקות שהיא קרובה, כן, כמה שיותר. לא, לא, לאור אין סוף. אצילות אצלו בסמוך, או אצילות לצד תמינחוך. בהערה תשע פה, הוא מביא משאר הכוונות לדרושי, אה, לדרושים של, בדרושים של, אה, אה, של אה, ברכות השחר, הנה אף על פי שלא כל אדם זוכה לחלק הנקרא נשמה, עם כל זה, הנה יש לו חלק בנשמת אדם הראשון, שהיה כולל כל הנבראים. אף על פי שהאדם הזה עדיין לא זכה אליה, הוא בעצמו. כן? במילים אחרות, אף על פי שהאדם אולי לא זכה לדרגה של, של, של נשמה, אבל בגלל שנשמתו כלויה, כל, כלולה, בתנאי של אדם הראשון, יש בו את הבחינה הזאת. ואמרו, טהורה היא כנגד עולם האצילות, אשר משם נשמה לנשמה. אתה בראת כנגד חלק הנשמה הבא מן הבריאה. אתה יצרתה וסוד הרוח הבא מן היצירה. אתה נפכת בי וסוד הנפש שבעשייה. ונמצא כי באומרו נשמה שנתת בי, ועלה על כל הדלת חלקים הנזכרים, וקרם כולם בשם נשמה. אתה עתיד התלו את לא ממני הוא בסוד מן. ואחר כך אתה עתיד להחזירה בי בבוקר בסוד. חדשים לבקרים רבה אמונתך. ובכתבי הרמה מפאנו, דיברנו פעם על הרמה מפאנו, קודש הקודשים, הרמה מפאנו היה יהודי איטלקי, היה אה, הרמה מפאנו, מספרים עליו, אני, אנחנו דיברנו עליו קצת ב, ב, בקיצור, שהרמה מפאנו היה אחד מ... מתלמידיו, הוא בעצמו היה מקובל, היה מתלמידיו של הרמ"ק, רבי משה קורדוברו, והוא גם כתב פירוש על, על הספר, ספר הפרדס, ספר העיקרי, בוא נגיד, של רבי משה קורדוברו, כתב ספרים אחרים, אבל זה היה ממש הספר שלו, העיקרי, ושם הוא כתב רסיסי רימונים על ספר הפרדס. כי הספר הפרדס קורא, נקרא פרדס רימונים, אז הוא כתב רסיסי רימונים. זה קיצור, שם היו כל מיני בירויים, הוא כתב ספר עשרה מאמרות, והוא היה ממש צדיק, הוא היה גם תלמיד חכם עצום ועשיר עצום. היו אומרים עליו תורה וגדולה במקום אחד, ממש, הוא היה עשיר, עצום, עצום. מאוד... הוא קנה את הכתבי יד של הרמק, כשהרמק הסתלק, הוא בא. וקנה את, ה... את הכתבי יד שלו, והוא הדפיס את הספר הפרדס. איזה זכות. אחרי זה, יותר מאוחר, מרח... הוא נהיה החסיד של האריזל. היה לומד, כי בהתחלה הוא לא היה לומד את התורה של האריזל, הוא לומד רק את הרמת. אחרי זה, הוא התחיל ללמוד את האריזל. מישהו גייס אותו, רבי ישראל סרוק, היה מאלו העיקרים שגייס אותו ללימוד תורת האריזל. דיברנו פעם שעברה קצת על רבי ישראל סרוק. אז פה הוא כותב, בכתבי רמה מפענו, אצילות משמעו קרבה, כמו ויהיה אצלו אמון, פירוש מאציל מעמיד העלול אצלו, וכן אצל מעמיד אצלו עצמו אצל, אצל העומד אצריך כולי היש, הי, מאמינה שנתפשט, <coughs> יקום והצלתי, והרבה, וכן ויצל, ורבי, ורבי אמור בנבואתם של זקנים, ורבים ורב, אמור בנבואתם של זקנים, הכוונה כי בא מההלם המוחלט אל ראשית הגילוי, שנתרבב ונתגדל ונתחדש. ואף על פי כן איננו לא מתפרד ולא מתרחק. במילים אחרות, טוב, זה, זה ביור ארוך על עולם האצילות, כן? אני לא רוצה להיכנס לזה יותר מדי, אבל כי פה בתניא הוא לא כל כך אה, מדבר, מדבר על זה. אה, בעיקר הוא מביא לנו את המקור לזה. אז בימים אחרות, פה ואתה הפכת בי. זה המסור של סידור של התפילה, ובסידור של התפילה, התפילה הזאת, ואתה בי, יש שם את שלוש, ארבעת הדרגות מעולם האצילות על עולם העשייה. אצילות, במילים אחרות, זה אצילות, אה, אה, זה, זה פירושו, זה מה שהיה בהלם בא בה בגילוי, נכון? זאת אומרת, לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולמות, הכל היה בהסתר מבחינה מסוימת. זאת אומרת, הסתר מבחינתנו. מבחינת הקדוש ברוך הוא הכל היה בגילוי. אבל בגלל שהיה גילוי כל כך חזק, אנחנו לא יכולים לקבל את זה. אז בכל הקדוש ברוך הוא צריך להעלים את עצמו בשביל שנוכל לקבל את הגילוי. אז זה העולם האצילות. הוא בעצם גילוי האלם, מה שנקרא באלסון חסידות וקבלה, גילוי האלם. אבל אף על פי שהוא משהו שבא בהתחדשות, הוא נמצא כל הזמן קרוב, כי משהו שאומרים שהוא בא בהתחדשות, עולם הבריאה, עשייה, יצירה ועשייה, מה שנקרא ביעה, עולם הבריאה, יצירה ועשייה, הוא נברא מיש מאין. עולם האצילות לא נברא מיש מאין. אין יש מאין את עולם האצילות. כי משהו שהוא בא ביש מאין, הוא כבר נעשה מציאות בפני עצמו. הוא מציאות. עולם האצילות הוא עדיין לא מציאות כזאתי, כמו שיש מאין. הוא המשכה של הקדוש ברוך הוא כביכול. אז אין עדיין את היש מאין, צריך להיות הלם, בשביל שיהיה את העין. יש את ההלם של היש האמיתי, כן? Okay? או העין, טוב, תלוי בפני שני הדעות, יש מה שנקרא דעת עליון ודעת תחתון. דעת עליון אומרת שהיש האמיתי זה הקדוש ברוך הוא ואנחנו העין. זה מבחינת הזווית, הפרספקטיבה של הקדוש ברוך הוא. מבחינת הקדוש ברוך הוא, הוא היש האמיתי, הוא המציאות האמיתי. והכל מתחתו הוא עין. כל העולמות וכולי וכולי. כולל העולמות, הצילות ו... וכל ה... אבל מבחינת הזווית שלנו, זה אנחנו היש. אנחנו מרגישים שאנחנו מציאות. ואת המציאות האלוקית היא בחינת עין. למה בחינת עין? כי אין לנו אחיזה אחיזבה. אין לנו תפיסה. זה כמו שאדם לא קולט בדיוק, לא מבין משהו, אז הוא אצלו, הוא קורא לזה עין, אבל זה לא באמת עין, זה עין בגלל שאתה לא מבין את זה, אין לך אחיזה בזה. זה מה שנקרא דעת עליון ודעת תחתון. דעת עליון, יש אמיתי זה למעלה ואין למטה. בוקר אור. יש כאן שלוש מכוניות, ג'יפ אודי ושתי מכוניות. לא גאים. שלנו. לא של המתפללים שלנו, נכון? לא, לא, אין אף אחד עוד כבר. יום נפלא שיהיה לך. טוב, רק גם אותם. אז, כן. כמו שכתוב בזוהר, מאן דן מתוכה נפח. מי שנופח, מתוכו הוא נופח. פירוש, מתוכיותו ומפנימיותו. שתוכיות ופניות אחריות שבאדם מוציא בנפיחתו בכוח. כמו שאנחנו רואים בפועל, כשאדם מנפח בלון, הוא ממלא אותו אוויר, והאוויר זה בא מתוך האדם. כך זה כביכול דרך משל גם אצל הקב"ה. הנשמה שהוא נופח בתוך האדם, בא מתוכו ממש. אם כן, יהודי מכיל בתוכו חלק אלוקם ממעלה. אבל אצל הגויים הדבר שונה. הם באים מתוך שלושת הקליפות, שלושת הקליפות, ענן גדול, רוח שערה ואש מתלקחת. לכן אסור שיהיה לנו קשר עם הגויים. אין הכוונה לענייני עסקים, שכן מסחר זהו דבר גשמי, אלא הכוונה שאין לאכול איתם בסעודות, ולא להתחתן איתם וכדומה. כי הם באים מחלק התומה לגמרי. עם ישראל קדושים הם. ולכן במקום שתשקיע בדבר טמא, תשקיע בדבר טהור, במקום שתשקיע בדבר טמא. עדיף לקחת בת ישראל, שלעת עתה אינה דתיה, מאשר גויה, הכי צדקת. כיוון שכאשר בת ישראל תחזור בתשובה, בקרוב היא תגיע עד שורשה העליון שממנה חוצבה. Mm -hmm. במינים אחרות, אנחנו אומרים שבעצם גם יהודי שהוא עדיין לא שומר תורה ומצוות, יש לו את זה, הוא יש לו את זה בפוטנציאל. בכוח זה קיים אצלו. ברגע שמסירים את כל, ה... את כל המונעים... קבוע <תפרוע> בנו ב-DNA, אתה אומר. כן, כן, כן. <clears throat> ברור. ברור שזה קבוע לנו לא, ב-DNA. יש ביאור מאוד ארוך, אתה מדבר על ה-DNA, יש ביאור מאוד ארוך. פעם אחת למדתי עם איזה רופא, נאורולוג, בחור צעיר, מה זה חמוד, הוא היה מגיע לשיעור אצלי קבוע. חבל, זו הייתה תקופה שבאמת היה לי כמה תלמידים שהיו, יש להם, היה להם ראש, פשוט יודעים לתפוס ראש. הייתי לא יודעים אתם ספרי קבלה, הם היו, יודעים לתפוס ראש. אז פעם למדנו איזה מושג, אבל על... גם מחסידות, גם מבעל התניא, שכתוב שם, אז ככה, כתוב שבני ישראל מאמינים בני מאמינים, נכון? וכתוב בספר התניא שהאמונה שלנו, שבני ישראל, מאיפה, בא... מה השורש האמונה שלנו? אז יש כמה דברים, יש כמה דברים. יש כמה דברים. האמונה של עם ישראל היא באה בא מהנשמה, נכון? אבל מה השורש של האמונה של הנשמה? השורש של האמונה של הנשמה זה בגלל שהיא ראתה אלוקות. לפני שהיא ירדה לתוך העולם הזה, היא פשוט ראתה אלוקות. עכשיו, משהו שאתה רואה, למה יש, למה יש לנשמה כזה תוקף של אמונה? כן, גם אחרי מה שיכולה, הבן אדם יכול להיות בבוץ. 60 שנה בסוף הוא... למה? למה יש להם אמון? גם אנשים שהם לא שומרי תורה ומצוות, לעת עתה, כן? גם אלו שלא שומרים עדיין שומרי המצוות, יש להם תוקף של, של אמונה חזק. מאיפה בא לו זה? זה אומר, זה בגלל שטרם ירידת הנשמה לעולם, היא ראתה אלוקות. ראתה, ראתה את הבורא עולם. היא ישבה ב... בחדר, והיה לה גילויים מהבורא עולם. רואה אותה? הייתה יושבת בחדר ורואה אותו כל היום. כן? זה שלב אחד. יש את השלב שיש, ומשהו יותר עמוק, זה בגלל שהיא לא חלק אלוקם ממען ממש. היא חלק מהקדוש ברוך הוא. אז בטח שהיא מאמינה בו, היא חלק ממנו. איך אני לא מאמינה בו. איך אני יודע שהוא יקיים? עכשיו, יותר מזה, אומר הבעל התניא, שליהודי, יש גם, הוא קיבל את זה בירושה. הוא קיבל את האמונה מירושה מאבותינו, אברהם, יצחק ויעקב. את הירושה הזאת של בני ישראל מאמינים, בני מאמינים, זה קיבלנו בירושה. על זה שואלים איך זה יכול להיות. איך יורשים אמונה. ירושה, לכאורה זה שייך למשהו שהוא גשמי, יורש משהו, ואיך אתה יורש אמונה. זה שאבא שלך האמין במשהו, זה לא, לא בהכרח שאתה תאמין באותו דבר, נכון? יש דברים שהם תורשתיים, בוא נגיד ככה. אבל זה רוחני, זה לא גשמי. נכון. אז איך, איך יורשים משהו... איזה יפה? איך יורשים משהו רוחני? איך אפשר לראות משהו רוחני? איך אתה יורש? איך אתה יורש שאתה יכול... בעצם, יותר כשאתה מגיע ל... לדברים שהם... יותר כשאתה מגיע לדברים, בוא נגיד ככה, יש דברים שהם תורשתיים מבחינת המידות של האדם, נכון? יכול לרעוש מאבא שלו, מאמא שלו, התנהגויות, תפוסות התנהגויות מסוימות. אבל לרעוש... <coughs> אמונה, זה, זה לא יורשים. בן אדם שהוא מאמין במשהו, לא בהכרח שהבן שלו יאמין באותו דבר. לא יורשים את זה, נכון? זה, זה לא משהו שיורשים. זה אומר שם האדמור הזקן, זה בא, בא התניא מסביר, זה בא מזה שאברהם, יצחק ויעקב הם היו המרכבה. הם, הם הן המרכבה, ככה הוא כותב. מה זה אומר שהם המרכבה? אז הסברנו שהמרכבה היא בעצם מקיימת את, ה... מקיימת את רצון ה... רוצה... רצון, רצון... כן, שם במשל, שמקיימת... רצון השם. כל, כל מהותם זה לקיים את רצון השם. אז, אז אצלם העבודה הייתה כל כך חזקה וכל כך פנימית, שזה נהפך מה-DNA שלהם. זה פשוט ממש נהפך מה... נהפך מה-DNA, זה נהפך שאתה. העניין של האמונה אצלהם חדר כל כך עמוק, עד שזה נהפך מה-DNA של... אהבתי מה שאמרת, לעת עתה. לעת עתה. איזה דבר זה, צריך לאמץ אותו. לעת עתה. לעת עתה הם לא שומעים טוב על זה. זה משהו מהרבי, זה לא אני. הרבי כל הזמן היה אומר את זה. הרבי כל הזמן היה אומר את זה. הרבי כל הזמן היה אומר את זה. הרבי אף פעם לא השתמש במילה חילוני. מישהו פעם השתמש במילה חילוני ליד הרבי, הוא... אני לא רוצה להגיד השתגע, כי הרבי אף פעם לא השתגע. אבל הוא יצא מכלים שלו כמעט. הוא אמר, אין דבר כזה. אין דבר חילוני. אין יהודי חילוני. לא, לא רק זה. הוא אמר, המילה עצמה, הרבי אף פעם לא אמר בית חולים, בית רפואה. הוא אומר, מה, אנשים אחרים? זה בדיוק ההפך. אתה הולך, ל... ל... אתה הולך לשם להיות חולה? בית החולים? בית הרפואה? מה, מה הקשר? אתה, אתה, הולך... אתה הולך להתרפות. אתה <laughs> לא הולך להתרפות, אתה לא יודע. בדיוק ההפך. הרב לא היה אוהב את המילים כמו deadline. זה deadline. <laughs> אתה מת? לא היה אוהב. לא אוהב את המילה. אבל היה מדייק מאוד במילים. מאוד. איזה מילים להשתמש אפילו. כמו בית החיים. בית החיים. הרבה היה אומר בית הרפואה. הרבי היה אומר בית רפואה, לא היה אומר בית חולים. והרבי פעם אמר למישהו, חילוני זה מלשון חול. הוא אמר, אין יהודי חול, כל יהודי הוא קדוש. אז אי אפשר, שתם, לא משתמשים במילה חילוני. אצל הרבה גם בחב"ד אין את המושג של, היה פעם איזה אדמו. מכבודו, אני לא אגיד את השם שלו, שהגיע לרבי. ואז הוא ככה רצה, בקטע יפה וזה, הוא רצה להגיד לרבי שהוא גם עוסק בקירוב וזה. אז הוא, אז הוא אמר לו, אז הוא אומר לו, אתה יודע, גם אצלנו, בקהילה פלונית וקובלין, אנחנו עוסקים בקירוב רחוקים. אז זה הרבי יצא עליו, <laughs> אמר לו, מה? אין דבר כזה, אין יהודי רחוק. אין יהודי רחוק, מי ישראל? אין, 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 מה זה קירוב רחוקים? אין דבר כזה. אין דבר כזה, מה זה קירוב רחוקים? הרבה אמר שאצל כל יהודי טמון זה מתחבר לעניין פה. נפש אלוקית. אז הוא קרוב. בעצם זה, רק מבחינת זאת שיש לו נפש אלוקית, הוא קרוב כבר. עכשיו, את הקרבה הזאת, היא צריכה רק פשוט לגלות. אתה רק מגלה משהו אצלו. זה לא שאתה, הוא היה רחוק ואתה קירבת אותו. אין דבר כזה. בחב"ד לא משתמשים אפילו במושג הזה. קירוב, אין דבר כזה. קוראים לזה הפצת, הפצת היהדות. בחב"ד קוראים לזה הפצת המהדות. הרב לא האמין גם בדרך של שכנוע לשכנע אנשים. כאילו, יש הרבה אה, קבוצות, של או רבנים או זה, שעוסקים בלשכנע אנשים שהבורא קיים ו ו והוא ככה, ולהוכיח לא דרך המדע. חב"ד ו... זה לא השיטה. הרב אמר, לא צריך לעשות את כל זה. הרב האמין בלהפיץ את היהדות, והמאור שבתורה יחזיר עולם מוטב. שערוב הזמן אנשים פשוט, יש להם חוסר דעת. הם, יש להם חוסר דעת ביהדות, בגלל זה הם מתנגדים. אבל ברגע שמלמדים שמ, אותם ומראים להם את התורה, הם, זה הם, כמו ניצוץ שנמשך שנ, לאבוקה. או שלוקחים ניצוץ, וישר נמשך לאבוקה. האש, הטבע שלו, שהוא נמשך לשורש שלו. שם אש קטנה ליד איזה, איזה ניצוץ ליד האש, היא ישר קופצת לתוך האש הגדול. היא נמשכת אליו. הוא אומר, זה, זה, זה העניין. כי כל יהודי יש לו נפש אלוקי. וכל יהודי הוא מאמין בני מאמינים, כל יהודי יש לו את, הטו, יש לו את הירושה הזאת מאבותינו, מאברהם, יצחק ויעקב. זה נהפך מה-DNA. ואז אחרי זה, הרופא הזה, עכשיו קצת ברעיון, זה, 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 הוא אמר לי, אפשר להסביר, מסבירים את זה גם בנאורולוגיה, אתה יכול להסביר את זה. גם ב ב ברפואה. כי ב... ב... ואני חקרתי את זה, אני כבר לא זוכר את, ה, את, ה, את, ה, את הפרטים, אבל כשאדם הוא מתבונן, מתבונן על מושג מסוים בשכל שלו לתקופה, הוא, הופך, הוא יכול להפוך את זה, נו, חלק מהדנ"א שלו. את, על מה שהוא מתבונן, וה, והוא חושב, הוא יכול להפוך... אז אברהם, מצחק ויעקב, במה הם חשבו כל היום? בוננו באלוקות. איך אברהם גילה את הקשברחוב? מה, אומר אברה... מה, אומר... מה אומרים לנו המדרשים, וגם הרמב״ם מביא את זה, ש... שאברהם ומה... הוא מה? הוא על... הסתכל על השמש, על הירח, ראה את הכוכבים, ראה את הבריאה. יותר שהוא התבונן, זה נעשה אצלו חלק מהמהות שלו. זה נעשה חלק מהמהות שלו. יותר שהוא יתעמק ברעיונות, זה חלק... נעשה את חלק מהדנ"א שלו. אז לכן הוא הוליד גם אצל הילדים שלו את העניין של האמונה. זה כמו שאדם ש... מדבר, כל הזמן יוליד, נו, יוליד, מדבר. הוא לא פתאום יוליד איזה שור או חמור. מהמדבר לא יצא אף פעם איזה חיה, בהולדה. הוא אומר אותו דבר, אצל אברהם, יצחק ויעקב ואצל ילדיהם, כל הזמן יוולד יהודי שיש בו נפש אלוקים. זה נעשה חלק ממנו, מתוך העבודה. עכשיו, מה ההבדל בין הביאורים? הביאורים שאמרנו שהנשמה, השורש האמונה של הנשמה זה שהיא ראתה אלוקות, או שהיא חלק מאלוקות, זה מצד הבורא עולם. אבל אצל אברהם יצחק יעקב זה היה מצד העבודה שלהם. שהם החדירו את הרעיונות האלו כל כך עמוק, שזה נעשה חלק מהמציאות שלהם. זה העבודה מלמעלה, מצד הקדוש ברוך הוא, שהנשמה ראתה אלוקות, או שהנשמה היא חלק מאלוקות, כן? או מצד, מצד הלמטה, מצד אברהם, מצחק ויעקב. כן, על דרך משל, נשמות ישראל עלו במחשבה. או, כל יהודי ויהודי, בין אם הוא יהודי פשוט ביותר, או חכם גדול, צריך לדעת שהוא תלוי אך ורק במאמרו של הקדוש ברוך הוא. עם ישראל לא תלויים, לא בשרים, של מעלה, ולא בשרים, מטה, בשרים, מטה, כן, זאת אומרת, לא במלאבה, שום שר, אלא הם תלויים רק בקב"ה. למה? כי ישראל עלו במחשבה. דרך אגב, מה זה אומר שישראל עלו במחשבה? כי בני בכורי ישראל, בנים אתם לה' אלוקיכם. אז, אז ב לפני שהוא נ נ נ נ נ נ נ נגיע לביורים האלו, ההבדל הוא שבעצם כל הבריאה נבראה בדיבור, כולל את המלאכים, אבל לא הנשמות של עם ישראל. הנשמות של עם ישראל הם מושרשים במחשבה של הקשבון. מה זה אומר? מה זה אומר בפועל? זה כמו אצל האדם. הדרגה של הדיבור אצל האדם, ביחס למחשבה, היא יותר חיצונית. כי הדיבור מתייחס למשהו שהוא מחוץ לאדם, מתייחס למישהו אחר. <אד> האדם מדבר, נכון? <אד> <אד> אדם מדבר, הוא מדבר עם מישהו שהוא מחוץ ממנו, חוץ הלא, נכון? המחשבה זה איך שהאדם מדבר עם עצמו. מה זה אומר בפועל? זה אומר שבעצם זה אומר שבעצם, זה בא ממקום הרבה יותר פנימי ויותר גבוה. למה? כי גם אתה שהאדם מדבר, נכון? כאב שאדם מדבר, הוא מצמצם את המחשבה שלו. <coughs> עכשיו אתה, יש לך איזה משהו, <coughs> אתה, <coughs> אתה מרגיש משהו, אתה חושב על משהו, בשביל להוציא את זה באותיות, אתה כביכול צריך לצמצם את עצמך ולבחור את המילים הנכונות בשביל לדבר. במחשבה אין את זה, מחשבה היא... אבל אין מצב שאצל הקדוש ברוך הוא, שהכל נברא במחשבה הראשונה שלו, אומרות הנשמות. במחשבה הראשונה שלו כבר, כל העולם נברא. במחשבה אחת, הוא לא צריך עכשיו לעשות הפרדה. לא, הנשמות אשאל... פה, זה פה. במחשבה הראשונית, כל העולם נברא במחשבה אחת, ובשנייה אחת. אצל הקדוש ברוך הוא. זה אין, אין, אין הפרדות. ובא, אני, אני רק שואל. אה, אל... אתה שואל... אתה שואל מה, שק... מה הקדוש ברוך הוא יכול לעשות, או מה שקרה בפועל? לא, אני, אני ברור, שואל, כאילו, ב, כל... ב, ב, במחשבה ראשונית שלו, אני, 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 אני תמיד חשבתי ככה, כאילו, במחשבה הראשונית של הקדוש ברוך הוא, כבר כל העולם, כל מה שכלול בו, העליונים, כל מה שקיים, היה במחשבה הראשונית של הקדוש ברוך הוא. כן, לא, אבל, קודם כל, בפרקי אבות כתוב, בעשרה מאמרות נברא העולם. ואז כתוב שם, והלא במאמר אחד יכול להיבנות. מאמרות זה דיבור. שוב. אבל יש הבדל בין דיבור למחשבה. מחשבה זה מחשבה, דיבור זה דיבור. נכון. במחשבה הראשונה של הקדוש ברוך רק הוא... ב... רק נשמות ישראל עלו במחשבה. רק הקדוש ברוך הוא, מה זה אומר עלו, במחש... בני ישראל עלו במחשבה? זה אומר בפשטות שהקדוש ברוך הוא חשב עלינו לפני שהוא ברא את העולם. כן, yeah, לא עכשיו, אתה צודק, לא מדובר על עניין של מתי שאנחנו אומרים, הקדוש ברוך הוא חשב עלינו לפני. זה לא הפירוש שהיה, ב... אין זמן ומקום. הכל קורה <laughs> בכלום, בכל, בכל, בכל. אין, אין עניין מושג של זמן. אז מה שכתוב שישראל עלו במחשבה, זאת אומרת, אנחנו במעלה יותר גבוהה. לפני, זה לא לפני בזמן, לפני במעלה. זאת אומרת, ו... אבל זה יותר מזה. אני מסביר לך משהו. ما, איפה הם מושרשים? איפה מושרשים נשמות ישראל? במחשבה של הקדוש ברוך, לא בדיבור של הקדוש ברוך. כי בדיבור, זה, הדיבור עובר תהליך של צמצום מסוים. אנחנו, יש לנו, אנחנו נמצאים במקום יותר פנימי באלוקות. יותר פנימי אצל הקדוש ברוך הוא. המחשבה, כמו שאני, עכשיו אני נותן כל הזמן מה המחשבה, המחשבה אין לה צמצום. אין לה צמצום. ובנוסף לזה, בנוסף שלמחשבה אין צמצום, זה, זה חוויה יותר פנימית של האדם. זה הממד, את, כמו שאצל האדם, הממד הפנימי של האדם הוא ממד יותר פנימי, מחשבה יותר פנימית מהדיבור. מחשבה, אתה יכול להיות טייס, אתה יכול להיות מה שאתה רוצה. המחשבה הזו גוררת אותך אינסופית. נכון, היא אינסופית, היא, היא גם הביטוי היותר עמוק של האדם לעצמו. זה כבר לא, איך שאני מדבר, אז זה לא חיצוני. כל העולם נברא על ידי הדיבור. כולל את המלאכים, כולל הכל, הכל, הכל. כל העולם נברא בעשרה מאמרות. אבל <laughs> בני ישראל כבר עלו במחשבה. בפועל, הגוף נברא גם על ידי דיבור. האדם. האדם, האדם הראשון נברא על ידי דיבור גם, כן? Okay? ויברא אלוקים, ויפח באפיו. אבל בשורש הם מושרשים במחשבה של okay. הכבוד. זאת אומרת שלפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם, הוא חשב עלינו. לפני שהקדוש ברוך הוא ברא את העולם. לפני שהוא אמר ויהי אור, כן, ותדשא את שדשא, הוא כבר, אנחנו כבר חשב עלינו. זאת אומרת שעוד, זה, זה כביכול, זה היה איזושהי בעיה טכנית. הקדוש ברוך הוא רצה, חשב על הנשמות ישראל. אמר, אני עברה. דברה בריאה כזאת, שתהיה חלק ממני, בתוך, בתוך עולם גשמי, בתוך, עול, בתוך משהו שיהיה שיה, יה, יה, המשכיות שלי באיזשהו מקום, באיזשהו זמן. בוא נגיד, זה משל, כן? אבל בשביל שיכול להיות נשמה, אני צריך לברוא עולם. זה אומר שבכלל כל העולם הוא חיצוני לנשמה. התכלית זה הנשמה. אבל בשביל שיהיה נשמה, אני צריך שיהיה עולם. אתה מבין? כביכול, בשביל שתהיה איזה נשמה פה, צריך רק כשבחור ברא את העולם. זה אז זה לכן, לכן, בוקר, לכן, לכ... לכן בכלל, כן, ובעומק <laughs> יותר, לכן בכלל, הבריאת הנשמה היא הרבה יותר פנימית. בריאת העולמות היא חיצונית לגבי בריאת הנשמות. מה, מה שאני אומר חיצוני, זאת אומרת, זה, זה ש... משהו שולי. העולם הוא שולי ביחס לנשמה. יש את ה... זה כמו, אני אגיד לך, משל, אדם רוצה לבנות בית, נכון? אז הוא, אז הוא חושב כבר על הבית, נכון? הוא רוצה בבית, הוא רוצה שיהיה לו בריכה בבית. אז הוא חושב כבר על הבריכה. הייתי רוצה שיהיה לי בריכה בבית וזה. עכשיו, בשביל שהוא יבנה בריכה, הוא צריך שיהיה לו בית. אבל על כל, הת... כל התכלית שלו זה בשביל הבריכה. עכשיו הוא צריך לבנות את הבית ואת הזה, והוא צריך לעשות תוכניות ולהביא מהנדס וזה. כל זה, מה אכפת לו סוף כל סוף? הוא רוצה את הבריכה. במחשבה הראשונה, מה שעלה לו זה הבריכה. עכשיו הוא צריך לעשות כל מיני תהליכים, אבל התהליכים הם דברים חיצוניים בשביל להגיע לתכלית. אותו דבר הנשמה. הקדוש ברוך הוא חשב עלינו? חשב עלינו במחשבה, עלינו... צריך שיהיה לי נשמות. אנחנו. כן, okay, אנחנו. אז <תזמור תזמור> לתודה, הריעו לאדוני כל הארץ, יגדעו את אדוני בשמחה. בור לפנם ארננה דהו, כי אדוני הוא אלוהים. הוא עשנו ולא אנחנו עמו וצום איתו, בואו שערה בתודה חצר אותה ותילאר. מי שרוצה פה את ה... כל רכוש שלו. לקבל כרטיסים לשירה. תקשרו אליי, אני אתן לכם. תגוב הדור אמונתו. איזה זרמה יש לנו פה. אז זהו, זו הנקודה, זו הנקודה שהם עלו במחשבה. זה הפירוש שבני ישראל עלו במחשבה. שאנחנו... המושרשים מהמקום הכי פנימי של הקדוש ברוך הוא, כן? כי אנחנו התכלית. כשאנחנו אומרים פנימי, זאת אומרת, תכלית הרצון. הרצון האמיתי של הקדוש ברוך הוא זה בנשמות. זה גם מתחבר למה ש... שכתוב ברש"י, נכון? רש"י הראשון על התורה אומר, בראשית ברא אלוקים את השמיים ואת הארץ, בית ראשית, בשביל ישראל ובשביל התורה. זאת אומרת שכל העולם נעברה רק בשביל ישראל ובשביל התורה. התכלית, הכוונה, הכוונה הפנימית בבריאת העולמות זה בני ישראל ותורה. החיצוניות של העולמות זה כבר, הוא ברא את הכל בשביל שיהיה רק את זה. אז בהמשך אומר אדמו"ר הזקן, אחרי שהוא אומר שבני ישראל, נשמות ישראל עלו במחשבה, ודכתיב, בני בכורי, בנים אתם להשם אלוקיכם. אומר פה, בצור ירום, עיסוקים <coughs> אלו נפלאים שמבטאים את מעלתם של ישראל על שאר האומות. בגמרא, קידושין ל"ו עמוד א', יש מחלוקת בין רבי יהודה לרבי מאיר, שישראל לא עושים רצונו של מקום, אם הם נקראים בנים או לא. ובזה ההלכה כרבי מאיר. מאיר. שאפילו כשהם לא עושים רצונו של מקום, הם נקראים בנים. אף על פי שהם בנים משחיתים, והם צריכים להיענש על מעשיהם הרעים, אבל כל פעמים הם נקראים בנים. כי, כי בן נשאר תמיד בן. במילים אחרות, זה, זה אחד מהנקודות ש, שבעצם יהודי, יכול להיות שיהיו לו יחסים לא טובים עם הקדוש ברוך הוא, אבל הוא עדיין הבן שלו, לא קשור. הבן שלך הוא הבן שלך. הבן הוא כל הזמן. הוא כל הזמן הבן שלך, לא משנה מה הוא עושה, איך הוא עושה, איך זה, הוא נשאר הבן שלך. הוא בן שהוא עושה בעיות, הוא בן שעושה משחית, אבל הוא בן. כן? אין מה לעשות. אז שם כתוב, כי אנחנו רואים שיש גם יחסים בינינו ובין הקדוש ברוך הוא שלפנים אנחנו אומרים, גם בתפילה של יום כיפור אנחנו אומרים, אם כבנים, אם כעבדים, נכון? לפעמים אנחנו נקראים הבנים, עבדים, כו' וכו'. אבל שם יש, שמבארים, רבי יהודה אומר, מתי אנחנו נקראים בנים שאנחנו עושים רצונו של מקום? מתי אנחנו נקראים עבדים שאנחנו לא עושים רצונו של מקום? אומר רבי מאיר, לא, מה פתאום? גם כשאנחנו לא עושים רצונו של מקום, אנחנו בנים. בנים אתם להשם אלוקיכם. אנחנו בנים לא טובים, בסדר, עושים בעיות, עושים כל מיני סיבורים, משחיתים, אבל אנחנו עדיין בנים, נשארים בנים. ובן ואבן זה שני עולמות. לכן, כל יהודי צריך לזכור שהוא בבחינתו, בבחינת בנו של הקדוש ברוך הוא. לבן יש הרבה זכויות אצל אביו. כמו שאב תמיד חושב על בנו, כך המחשבה של השם היא עליו תמיד. ולכן, כל יהודי ויהודי, להיות כלי הראוי למחשבה הזאת. כשברוך הוא חושב על כל אחד. על כל אחד ואחד. אז לכן, כל יהודי צריך להיות ראוי לאותו מחשבה, כן? אסור ליהודי לדרדר, כי כל המקודש מחברו נופל למטה מחברו. בכלל אנחנו יודעים שגם אצל, אצל חסידים, כן? אצל חסידים היה את העניין הזה שהיו מבקשים, היו, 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 היו מבקשים מה... לא יודע איפה קראתי את זה, אבל... אני יודע עכשיו איפה קראתי, בשבת הוא הביא כמה סיפורים, אני לא זוכר את ה... סיפורים של, של איזה צדיק אחד שהילודה שלו היה, הייתה בשבת, נראה לי, אז uh, הוא היה גם איזה אדמו"ר, אז uh, אחד מהחסידים שלו ביקש ממנו שיחשוב עליו בתפילה. אז הוא אמר לו, בשביל שאני אחשוב עליך, אתה צריך uh, לתקן איזה משהו, ש, ש, שאני אוכל לחשוב עליך, נכון? אז היה גם את העניין הזה בכלל אצל... אצל אצל, אצל ההתקשרות של צדיק, או ההתקשרות של הרבי, שה, הצ, הצ, צדיק, הר, הרבי, חוש, הרבי חושב עליך, כן? גם אצל הקדוש ברוך הוא אותו דבר. הקדוש ברוך הוא חושב על כל יהודי. אבל בשביל שהקדוש ברוך הוא יחשוב עליך, צריך שיהיה לך, שתהיה ראוי שהקדוש ברוך הוא יחשוב עליך, כביכול. ככה שדרגת האדם קדושה יותר, והוא נופל מהרוחניות, הנזק שהוא יכול להביא, הוא הרבה יותר גדול מאדם רגיל. כן? זאת אומרת, בואו בוא נגיד את זה עוד הפעם, נחזור לנקודה. אסור ליהודי להידרדר, כי כל המקודש מחברו נופל למטה מחברו. ככה שדרגת האדם, ככה שדרגת האדם, ככל שדרגת האדם קדושה יותר, והוא נופל, מהרוחניות, הנזק שיכול להביא הוא הרבה יותר גדול מאדם רגיל. כן, מאיפה אנחנו יודעים את זה? יודעים, מ למשל, מירובעם בן נבד. היה האדם הקדוש ביותר מחכמי ישראל. ירובעם בן נבד, כן, אנחנו חוזרים לעניין של אחי השילוני, כמו שכתוב בגמרא, שכל חכמי ישראל דומים לפניו כעשב השדה. אתה מתאר לך, ירובעם בן נבד. היה נחשב כעשב השדה, עשב השדה, כל חכמי ישראל ביחס אליו. הוא גם היה מזערו של יוסף, והיה שומר יסוד, כמו שאומרת הגמרא שם, שפעם אחת אביו נווט, הלך לבית הכיסא להטיל מים, ויצא אש מהברית מילה שלו. ובזה הוא הבין שהוא המשכיות של יוסף הצדיק. הוא הלך לעשות בשירותים, ומתוך הברית שלו יצא אש. אש! מתוך הברית שלו יצא אש. איך יצא אש מהברית שלו? ובזה הבין שהוא מזרעו של יוסף הצדיק. איפה הגמרא שם? מה זה בגמרא? בסנהדרין. כן? Okay. איזה משהו זה, אה? שכתוב בו ויהיה בית יעקב אש ובית יוסף לאהבה. הוא אמר לעצמו, אם יש לי גם קדושת היסוד וגם קדושת התורה, למה שלא אני אנהיג את העם? זה מה שאמר ירבעם בן אבד. אם יש לי גם את ה... המצ... יש עוד שני המעלות. אצל ירבעם בן נבט היה את השתי מעלות. מצד אחד, הוא היה לו את כל הקדושה של התורה, כי ביחס לכל חכמי ישראל, כל חכמי ישראל היינו קראים עשב ביחס אליו, נכון? ומצד אחד היה לו גם את קדושת היסוד. אז הוא אמר לעצמו, אם יש לי את כל העניינים האלו, ויש לי את קדושת התורה וקדושת היסוד, למה שאני לא אנהיג אתם? מה הוא עשה? הלך והוכיח את שלמה המלך ברבים כדי לביישו. כן, היה ידוע. ידוע שיהרבעם בן נבד הוכיח את משה, את שלמה, על פניו. וזה הדבר אשר ירים יד במלך שלמה. בבנה את עמלו סגר, את פרץ עיר דוד דוד. תראה הרדק, עמלו היה מקום בעיר ירושלים, סמוך לירושלים, והיה רחבה להתאסף שם העם. ושלמה בנה אותו המקום כי הוא צריך לו כשבנה בית לבת, לבת פרעה. ואף על פי כן, מן הנראה לא הייתה טוב בעיני העם מה שעשה שלמה. והיו רואים ממנו לאמור כך, כך וכך עשה שלמה. כן, <אח> במילים אחרות מדובר פה על, על מקום שהמלך שלמה בנה בית לבת פרעה. כן, כי, כי שלמה התחתן עם בת פרעה, אבל בגלל שהיא הייתה עובדה, עושה עבודה זרה, אז הוא החליק אותה קצת מ, מ, מירושלים. הוא בנה לה בית סמוך לירושלים, בשביל כן. שלא, היא לא תעשה את העבודה זרה שם. כן, מה עשה ירבעם בנבט? כן? ירבעם גבה ליבו והעיז את פניו. כולם פחדו להגיד להם, שלמה, אתה אומר, שלמה, מי אף אחד מעיז לדבר איתו? העמיד אותו. העמיד אותו במקום, ירבה ומלבד. ואמר שלמה, בנה את עמלו, כלומר, ראו רעה שעשה. ועוד שאמר שלמה, ולא אמר המלך. וזה היה מרד במלך. לא, לא, לא חיה מיתה? בטח. ועוד אמר, סגר את פרץ דוד אביו, פירוש בו, כי דוד עשה פרץ בחומת ציון. שאם ימרודו בו ישראל, יצא ויברח משם, בלא דעתם. כמו שהוא מנהג היום במלכי ישמעאל, שיעשו פרץ במבשריהם. שאם יקימו על, על המלך, בני העיר, שיברח משם. ויקריא שמו, שר הבגד. ושלמה סגר אותו הפרץ, ואמר ירבעם, ראו גבוהות ליבו שסגר הפרץ. כלומר, שהוא בוטח שאינו יראה ממרד. ובדברי רז"ל, כלומר שהוא בוטר שבדברי רז"ל, מפני מה זכה ירבעם למלכות? מפני שהוכיח את שלמה. מפני מה נענש? מפני שהוכיחו ברבים. אמרו לו, דוד אביך פרץ פרצות בחומה, כדי שיעלו ישראל לרגל. אתה גדרת אותם כדי לעשות אנגריה לבת פרעה? זאת אומרת, דוד אמר לו ירבעם בן לבד, תשמע, דוד עשה פרצות בחומה בשביל שבני ישראל יעלו לרגל ואתה סגרת אותו בשביל לבנות אה, בית לבת פרעה מה זה? אמרו רז"ל, מאי וזה הדבר אשר הרים יד במלך שחסליו תפיליו בפניו oh. כן, כי הרי כתוב, ש, אה, כתוב שאסור לאדם נכון? כתוב שאסור לאדם לחלוץ תפיליו לפני רבו. לחלוץ, להוריד. שולחן ארוך, הלכה בשולחן ארוך. ברוך אתה נאמר לך העולם שהכל נהיה בדרום. אמן. כתוב שאדם לא יכול לחלוץ, אדם לא יכול לחלוץ את תפיליו לפני רבו. למה? כן? למה למה האדם לא יכול לכלוס? כי כביכול הוא עכשיו אה, אה, פורק עול, מוריד... אה, העניין של התפילים זה שאתה אתה, אתה בקדושה, ויש לך עליך את העול של המצוות. כשאתה עושה את זה לפני הרב, אתה כביכול מוריד מעליך מלכות שמיים בפני הרב. קיצור, אני לא אכנס עכשיו להלכה הזאת, אז ככה כתוב. מה, מה שכתוב, וזה הדבר אשר יהיה מיד במלך, זה שהוא חלץ את תפילה בפניו. אז תראה, את ירבעם בנבד. כל זה להוכיח, כל זה התחלנו עם, ה, עם העניין שרואים שיותר שהאדם הוא גדול, יותר שהוא יכול ליפול למטה. אז הוא מתחיל לספר את הסיפור של ירבעם בנבד. לא היה אדם שיכל להוכיח את שלמה חוץ מיורבעם. וכיוון שמרד בו רצה שלמה להורגו, הוא ברח יורבעם למצרים. ואחרי מות שלמה באו ירבעם וכל ישראל לרחבעם, ומיקשו שיקל מהם מעט מהעול הקשה ויעבדו. והשיב להם כשוט, אבי יסר אתכם בשוטים, ואני יסר אתכם בעקרבים. Wow. מיד השיבו כולם איש לאוהליך יש... לא... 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 ישראל, והמליכו את ירבעם. בגלל שרחבעם לא הקשיב לעצה של חכמים, וגם הוא לא הקשיב לבקשה של... של העם, כולל את ירבעם, הם אמרו בסדר, אז המליכו מלך אחר. בעצם זה מה שגרם את הקרע בין מלכות דוד ומלכות ישראל. עכשיו זה לא, חז"ל אומרים שכל החולק על מלכות בית דוד ראוי לה לקישון נחש. ואף, ואף על פי שרובם חלק המלכות בית דוד, אומרת הגמרא, שתפסו הקדוש ברוך הוא לרבם בבגדו, ואמר לו חזור בך, ואני ואתה ובן אישה נטייל בגן עדן. ידוע הסיפור. <מח> אמר לו, מי בראש? בן ישי בראש. <מח> אז הוא אמר לו, אה כן, אם בן ישי בראש, תראה את הגאווה, כמה, גאו... תרא... תרא... תראה את הג... כמה בן אדם, הגאווה יכולה להוציא אותו, להוציא אותו מן העולם. <מח> זה מה שכתוב בפרקי אבות, שמה שלושה דברים מוציאים את האדם מהעולם. האדם פשוט יכול להיות הבן אדם הכי טוב. תראה, דוגמה. ירבעם בן אבד היה הדוגמה של, של גדולה ו, והכל. היה בו תורה והיה בו אפילו, אפילו קדושת היסוד. לאהבה יצאה לו משמה, אש. זה היה מורה שהוא היה מזרעו של יוסף, הוא ההמשכיות של יוסף. ועם כל זה שהיה בו את התורה והיה בו את הקדושה, היה בו... <coughs> תורה וקדושה. עם כל זה הוא הוכיח את שלמה, היה חייב במלכות. עם כל זה, בסוף הוא נפל. הקדוש ברוך הוא בא אליו בעצמו, אמר לו, בוא, אני ואתה נטייל בגן עדן. אמר לו, מי, אני רוצ... מי בראש? מי הולך ראשון? אני או דוד? אמר לו, בן ישי. אמר לו, זה אני לא רוצה. אם הוא בראש, אני לא רוצה. נראה מה זה. הקדוש ברוך הוא בעצמו פותח לאדם הזדמנות, חלון. לחזור בתשובה, לעשות דברים טובים, מה אדם אומר? לא, אני לא רוצה את זה. אני רוצה לדעת מה יצא לי מזה. גם פה, מתי שהקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם ואומר לו, תשמע, נחזיר אותך, יהיה לך טוב, אני אטפל בך. הוא אומר לו, לא, אבל מה יצא לי מזה? מה לי יוצא מזה? אני אהיה בראש, אני אהיה לי איזה משהו, אני אקבל משהו מזה? הוא אומר, לא תדאג, אני מטפל בך, הכל טוב. לא, אני רוצה להיות בראש. זה מה שאמר לו ירבעם בן נבנה. בן ישי בראש. אמר לו, אם כך, לא באי נא. היא אחי, לא באי אם בן ישי הוא בראש, לא, האלו, מתאים. לא, לא מתאים לי, לא רוצה. לא מתאים לי. כלומר, אחרי כל מה שעשה ירבעם, שחטא והחטיא את הרבים, הקב"ה בעצמו בא אליו ומבקש ממנו לחזור בתשובה. בוא איתי ואני ואתה ובן ישי נטייל בגדינו. שואל אותו ירבעם, מי במקום הראשון? בן אישה או אני? כי ההנהגה הוא האיכך. אמר לו בן אישה בראש, כבר הבטחתי לו זרעו לעולם יהיה וכיסוק כשמש נגדי, כירח יכון עולם. ויורבעם מחמת קינתו אמר, אם כך, לא בעינה. אם כך אני לא רוצה, שלא רוצה שיהיה בן אישה בראש, הוא יהיה נכנן למלכות בית דוד, ולא עשה תשובה. כן, לכן, כל פעם שמדברים על ירבעם, כל הזמן מזכירים, מזכירים לו את, את, את <אח> השלכתה, כל פעם. זה מעניין, כי בכל ספר מלכים, כל מלך שנמלך על עם ישראל, אם זה מלכות בית דוד, מלכות בין אישה, אה, מלכות, מלכות ישראל, משווים אותו, את, את, את המלכים שבאו במלכות בית דוד, משווים אותם כל הזמן לדוד, המלך. ואז אומרים שאת ה, את ה, את ה, את ה, את המילים האלו, והוא לא, והוא לא הלך כמו דוד המלך. זאת אומרת, משווים אותו כל הזמן לדוד. הוא היה טוב, אבל הוא לא היה כמו דוד. הוא, הוא, היה, הוא לא היה כמו עבדי דוד. כל פעם אנחנו מוצאים את זה. או שאנחנו אומרים שכן, הוא היה כמו דוד. משווים אותו כל הזמן לדוד. אצל ירבעם, כל פעם שמזכירים אותו, אומרים, אשר חטא והחטיא את ישראל. אשר חטא והחטיא את ישראל. עשרות פעמים זה נמצא בספר מלאכים. אשר חטא והחטיא את ישראל. כי העבירה שלו הייתה כל כך גרועה, שהוא ימשיך בהמשך, הוא אומר שערבעם הקים שני עגלי זהב. שני עגלי זהב. והיה שערבעם חג בחודש השמיני, בחמישה עשר לחודש, בחודש אשר בדם מליבו. הוא המציא, בדם מליבו, הוא המציא חג. חג. אומר הבני ישכר, אני מכיר את הבני ישכר הזה. מאותו יום ארור, ט"ו בחשוון, נהפך החודש הזה להיות מר. מר חשוון. זה מפה התחיל, מר חשוון. מהסיפור הזה. החודש השמיני זה חשוון. כן, שאנחנו סופרים את חודשי השנה מניסן. בתורה אנחנו, ניסן הוא החודש הראשון. כן? למניין החודשים, ניסן הוא החודש הראשון. למניין השנים, תשרה הוא החודש הראשון. שמספרים, שאומרים, החודש הראשון בתורה זה ניסן. אז מניסן עד חשוון זה החודש השביעי. חודש השביעי, ב-15 יום, לחודש השמיני, נכון? זה היה מר חשוון. ומאותו מקרה, עם יורבן, לכן חשוון נקרא מר חשוון. זה היה יום מר מאוד. הוא הקים שני עגלי זהב. תאר לך, מלך ישראל. מלך ישראל. וכל מי שרוצה לפגוע בצדיקי אמת, יש לו הצלחה בחודש הזה. יוצאים עליהם בחודש חשוון, בחנית וחיצים ובביזיונות, בחשדות רעים מאוד, מעין החשש שנחשב משה רבנו וכדומה. אבל לבסוף, כשמגיע חודש כסלו, על ידי האור של חנוכה, תקוף ומיד, ברוך השם, הכל מסתדר. כי מחמישה עשר בחשוון עד כ"ה בכסלו ישנם בדיוק ארבעים יום. וכמו שבארבעים יום של המבול העולם תוקן, כך, ברוך השם, עד כ"ה בכסלו, הכל מגיע לתיקונו, ולכל בני ישראל היה אור במושבותם. ולכן אדם צריך תמיד לזכור שירובעם היה אדם גדול מאוד. אז מה הלקח שלנו ללמוד מכל הסיפור הזה של ירובעם? למה הבאנו את כל הסיפור הזה בתוך, ה... בתוך האמצע פה? הסברנו שכל יהודי הוא בן לקדוש ברוך הוא. כל יהודי, הוא נקרא בן. ולא משנה אם הוא עושה את הרצון הבורא, לא עושה, הוא עדיין נקרא בן. אוקיי, אז הוא בן לא כל כך טוב, שלא עושה מה שצריך. הוא עושה, הוא משחית, הוא עושה כל מיני בעיות, אבל סוף כל סוף, כל יהודי נשאר, הוא נשאר בן, הקדוש ברוך הוא. והקדוש ברוך הוא חושב עליו. הקדוש ברוך הוא חושב עליו בכל רגע ורגע, כן? יש לך מרקטה לא. הקדוש ברוך הוא חושב בכל רגע ורגע עליו. כל רגע הקדוש ברוך הוא חושב עליו. אבל בשביל שהקדוש ברוך הוא יחשוב עלינו, אנחנו צריכים להיות ראויים לכך. שהקדוש ברוך הוא יעלה אותנו במחשבה, אנחנו צריכים להיות ראויים לכך. אז הוא התחיל להסביר שבעצם אנחנו רואים אנשים, יותר שהאדם הוא גדול ככה. בתורה, ככה הנפילה שלו היא יותר גדולה. והבאנו את הדוגמה של, של ירובעם. ולכן אדם צריך לזכור תמיד, לזכור שירובעם היה אדם גדול מאוד, אבל הוא התרסק עד היסוד. עד כדי כך שכתוב עליו שאין לו חלק לעולם הבא. על ירבעם, שהיה צדיק, אין לו חלק. לו. לא... מאדם שכל חכמי ישראל בעיניו כעשב השדה נהפך להיות, לא עלינו הרחוק ביותר. גם לנצח נצחים. דווקא הבן אדם שהוא היה כל כך גדול, ירבעם בנבט, כן, שהיה מלך ישראל, הוא עשה דברים כל כך חמורים. כן, למה אין לו חלק לעולם הבא שם, הוא אומר? כי שם באמת מוסבר שלמה אין לו חלק לא הבא. כי זה שאדם עושה עבירות ועושה, עשה מה שהוא עשה, זה דבר אחד. על זה יש תשובה ואפשר לתקן, אבל כשאדם הוא כבר מחטיא את הרבים, זה השם ישמור. אדם שגורם לאנשים אחרים לחטוא, זה קשה מאוד לתקן. כי אז אתה צריך לתקן את כל ה... את כל הדורות שבאים אחר כך. אז אין לו תיקון אדם כזה? יכול נותיק. להיות שזה לא תיקון, אבל... <laughs> כי, כבר... כי כבר כל ההמשכיות, <coughs> כל אלו שהוא הטעה, הם ממשיכים, היא בטעות שלהם. הוא יכול להיות, אוקיי, הוא עשה תשובה, אבל אלו שהוא כבר החטיא, כל אלו שהוא כבר הם נהיו עובדי, עובדי עבודה זרה, אחרי שהוא כבר הלך מהעולם. גם אם בוא נגיד ביום האחרון של ימיו הוא חזר בתשובה, אומר הרמב״ם, עד היום האחרון אדם יכול לחזור בתשובה. יפה. אז הוא חזר בתשובה. יפה. תיקא... מה זה בתשובה? ש... הוא ביקש סליחה מהקדוש ברוך הוא. תיקן את מה... עצמו המים אלה. מה עם כל אלו? מיליוני אנשים. החטיאים מיליוני אנשים. בגלל המעשים שלו בא גם כל החורבן של עשרת השבטים. זאת אומרת, זה לא קרה בדיוק בימים שלו, אבל בגלל שהוא החיק את עם ישראל, מה הוא עשה? הוא בעצם העמיד פסלים. מאפרים עד ירושלים, שאנשים לא יעלו לבית המקדש. ירבה. מנע מאנשים ללכת לבית המקדש, בשביל ושלא יראו את המלך, מלך דוד. החקיק את היהודים, ויותר שהתנתקו, ומלכות והמל... ישראל התנתקה ממלכות יהודה, קרה <קרא> <קרא> מה שקרה, סנחריב. סנחריב בא על אפרים ועל ישראל, והגלה את כל האומות. רק את יהודה הוא לא הגלה. פיזר את כל העונות, זה עשרת השבטים, עשרת השבטים שהוא, זה התחיל עם ירבעם. אז זה. כל מה שקרה בהמשך, זה הכל בא משם. לכן יהודי כשהוא מתחיל להידרדר, מצבו לא טוב. כשמתחילים להידרדר הם רואים רק את ההתחלה. אבל אי <אז> לא אפשר לדעת לאן זה יגיע, עד אובדן העולמות, עד אובדן ממש. ולכן יהודי צריך תמיד לזכור, לא למעוד, לא בשמירת עיניו ולא בדיבור... בדיבורי פיו. כי כל העניין של חנוכה זהו תיקון העיניים, תיקון האור. לדעת שהעיקר לראותם בלבד, לא להשתמש בהם שימוש ממשי. אסור להפוך את העיניים לממש. כשהופכים את העיניים לממש, להנאות, מתאהבות העולם הזה, נפסקת ההשגחה הפרטית. והעוצמה האלוקית שאדם יכול להשיג. לכן אצל יוסף הצדיק כתוב, ותתיסה אשת את ואת עיניה אל יוסף. אומר המדרש, שהיא נשאה, אבל לא נשאה. בגלל שהוא לא נשא את עיניו אליה, ייר <coughs> השם את עיני הכומרים הקומר... הקומר... שדנו. לומר שהוא לא חטא. כתוב בתרגום יונתן, שוטו מרשעת שברה ביצה, ולקחה את החלבון של הביצה. <coughs> או, מה הולך פה? איזה <coughs> כישוף פה הולך. <coughs> מה זה זה? <coughs> היא לקחה ביצה, היא לקחה את החלבון של הביצה, שדומה לזרע אדם. ושפכה על מיטתה. כדי לחזק את דבריה שעושה כביכול ניסה לשכב עימה בכוח. אותם כומרים שדנו אותו, ניגשו נ... לעשות אבל בדיקה. הם בדקו את זה, לא? הנה, הם בדקו. אמרו, לא ייתכן שהוא עושה מעשים כאלה. בדקו על ידי אש, ונתקשה החלבון. נהייתה להם חביתה. אז ראו שזה חר. ראו. <עזרו> הם התחילו, אמרו, בואנה, מה, זה זרע זה? זה מה, זה, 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 זה לא עוזר. לקחו את הביצה, אמרו בוא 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 בוא, בוא, בוא נבדוק, בוא נבדוק פה, נראה נעשה להם ביצה עין. וכך נתגלתה התרמית של אותה מרשד. אבל כדי שלא לבייש את אשתו, החליט שר הטבחים לעשות אותו בבית <מח> הסוהר. בלימה. מיד כשהוא נכנס לבית הסוהר, שר בית הסוהר פחד ממנו מאוד, ולכן נתן לו את כל התפקידים. וניתן שר בית הסוהר ביד יוסף את כל האסירים אשר בבית הסוהר. אין שר בית הסוהר רואה את כל מהומה בידו ביד, באשר השם איתו, כאשר הוא עושה מצליח. כתוב שהצדיקים עתידים להיות חשודים בהרבה דברים, אבל תפקידו של החשד הזה להביא אותם להיות, הוא השליט על הארץ, הוא המשביר לכל הארץ. מי שלא רצה את יוסף כאח, קבל אותו כמלך. מי שלא רצה לקבל אותו כמלך של מדינה אחת, קבל אותו כמלך של כל העולם. הכל תלוי ברצון של הרודפים. אז מפה אנחנו רואים כמה שאדם צריך להיזהר, <אז> כן? רואים. ושבטח שיהיה לו... ללמוד מירבעם שאדם יחיה בענווה ויכיר בזה. הענווה הכי גדולה זה שאדם מכיר בתעורות שלו, בחסרונות שלו, ובזה הוא מצליח להתקדם. אבל מתי שאדם הוא חי בעניינים של גאווה, מה יכול לקרוא לו? הוא מידרדר. כי מהגאווה, שאדם שיש לו גאווה הוא יכול רק לרדת למטה. אין דרך למעלה, <אח> כן? זה אחד מהדברים שהרבע אמר שההבדל בין חמץ ומצה. מה, זה? מה ההבדל בין חמץ למצה? אותיות מצה וחמץ הן כמעט אותו דבר. ההבדל הוא בין החטא וההא, נכון? החטא היא סגורה מכל הצדדים, והצורה למט... של החטא העוד היא סגורה מכל הצדדים ויש לה פתח למטה. ההא היא, היא כמעט בדיוק כמו חטא. יש <ש> לה רש, ואחרי זה יש לה קו. וגם יש לה פתח מלמטה. זאת אומרת, הפתח זה מה שנאמר לפתח חטאת רובץ. לפתח חטאת רובץ, שהיצר רע הוא כל הזמן שם רובץ לך, מחכה לך למטה שם. כל הזמן מחכה לך. אבל מי שהוא חמץ, מה זה חמץ? שהוא מתנפח. חמץ זה, הוא בפוח. מתנפח, יש לו גאווה. אז אין לו יציאה, הוא לא מוצא מנוס. לפתח חטאת רובץ, הוא כל הזמן שם. אין לו הזדמנות לצאת מתוך הריבוע הזה. הוא כל הזמן שם. אבל החטא, ההי. שזה העניין של המצה, מצה כותבים עם צדיק, מ״צ״ה, יש לה פתח קטן מלמעלה. אז האדם שהוא מבחינת שהוא מצה, יש לו, הוא לא מתנפח, כי המצה לא מתנפחת, הוא כמו תיק, אין לה טעם, יש בו ענווה, גם אם היצר היה כל הזמן רודף אחריו בלמטה, בפתח התד רובב, יש לו איזה פתח שם, קטן מלמעלה, שהוא יכול לברוח ממנו. אז בעזרת השם, שהשם יזכה אותנו. שנהיה בענווה, שנאהב כל יהודי, שנשמח. יום טוב, חברים. בום bon בוייאז'.